אחת הבדיקות שאנחנו בודקים במסגרת בדק בית זה בדיקת מישוריות. מישוריות של הריצוף זה בעצם לראות את המישור שלו שהוא ישר. יש לזה סטיות מותרות, בודקים את זה עם פלא 2 מטר ומד רווח. אני רוצה להסביר לכם על שתי הבדלים שלפעמים הבדיקת מישוריות זה לא באמת הבעיה של הקבלן אלא הבעיה של העריכים. במקרה פה זה ריצוף 60 על 60, אנחנו כן רואים שיש פה בעיה של המבצע, יש פה כמעט 7 מילימטר של מרווח במישוריות, זה ישפיע בעיקרון על הנושא של שטיפות וכאלה בבית. עכשיו, מצאנו את זה באזור 1, ובבדיקה אחרת, הנה אני מראה לכם עכשיו פה תמונות באזור ירושלים, היו שם עריכים שהדייר הביא 1.20 על 1.20 מטר, ושם בעצם כמעט בכל הבית יש את הבעיה של המישוריות. במקרה כזה אני אמרתי לדייר וכתבתי בחוות דעת שזה בעצם ככל הנראה בעיה בעריך עצמו שהדייר עצמו הביא, ולכן צריך להיות אמיתיים ולא תמיד נבוא נגד הקבלן, ויש לדייר אפשרות לעשות בדיקת מעבדה לנושא הזה במכון התקנים.